תנסו רגע לעצום עיניים, צופים ומאזינים יקרים שלי, ותנסו לענות על השאלה הבאה. אם הייתם עומדים בסיטואציה הבאה, תאלצו להרוג אדם אחד, אבל כדי להציל חמישה אנשים אחרים. האם תעשו את זה? את השאלה הזאת נשאלה קבוצת מחקר, קבוצת מחקר ששאלה את, שאלה, את השאלה במסגרת תורת ההחלטות. מה שמדהים במחקר, ולכן אנחנו משוחחים עליו, הוא הנתון שכשהשאלה, אותה שאלה ממש, נשאלה בשפה זרה, שפה שנייה עבור הנחקרים, ההחלטות שלהם היו שונות בתכלית. האם אנחנו מקבלים החלטות טובות יותר כשזה לא בשפת המקור שלנו, לפי המחקר? עולה שכן. איתנו עכשיו הפרופסור יוסי יסעור, מומחה לתורת ההחלטות, מהמרכז האקדמי רופין. שלום יוסי, תודה שאתה איתנו. אהלן, בוקר טוב. עד כמה מפתיע אותך המחקר הזה שפורסם עכשיו? הוא לא מפתיע אותי, כי מחקר קודם פורסם על ידי אותם חוקרים, אחד מהם ישראלי דרך אגב, בועז קיסר, כן. משיקגו, כבר פורסם ב-2012. ובכל אופן יש הבדל בין שני, בין שני הניירות שפורסמו, כן. אני רוצה להרחיב טיפה את מה שאמרת. השאלה הזאת יש לה שני חלקים. החלק הראשון נקרא בעיית הרכבת, נקרא לו ככה. מגיעה רכבת במהירות ועומדת לדרוס חמישה עובדים על הפסים. אתה עומד בצד ויכול למשוך בידית ולהסיט את הרכבת למסילה אחרת, ואז יהרג רק בן אדם אחד. ואז שאלו אנשים, האם תמשיכו בידית? והרוב אמרו כן. עכשיו הגרסה שנקראת The Fat Man Problem. והאיש השמן. אתה עומד על גשר רכבת, גשר של הולכי רגל מעל רכבת, ואתה רואה שרכבת מגיעה ויכולה לדרוס חמישה אנשים. לידך עומד איש שמן. אתה יכול לדחוף אותו לפסים, ואז הוא יידרס על ידי הרכבת, אבל תציל את החמישה אנשים. ואז שאלו אנשים, האם תדחפו את השמן? עכשיו, בשני המקרים התוצאה היא 5-1. אבל במקרה השני, ההחלטה היא הרבה יותר אקטיבית. ורוב האנשים אמרו לא. יש איזה גרסה. זאת אומרת, זאת אומרת, בידית, משיכת הידית, אני אמשוך, יותר אנשים, כן. אני אמשוך, אבל ממש לדחוף את האיש אל הפסים לא אעשה את זה. נכון, זה רוב, עוד פעם, זה לא כן או לא. רוב האנשים... כן, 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 ברור, זה מה שבחרו. אוקיי. תן לי רגע להגיד לך את הגרסה השלישית. אתה רופא ויש לך חמישה מטופלים שזקוקים להשתלה. אחד צריך לב, אחד כליות, אחד ריאות, אחד זה, אחד זה. ואין לך תורמים, והחמישה אנשים עומדים למות. במקרה הגיע תייר לעיר, ונפצע קהל באיזה תאונה. הוא מגיע אליך, ואתה רואה שהוא מתאים לתרומה לכל החמשת החולים שלך. האם תהרוג אותו ותיקח את חמשת האיברים ותציל חמישה חולים? שאלו רופאים את השאלה הזו. כולם חד משמעית אמרו שהם לא יהרגו את התייר. בעצם עוד פעם 5-1. כן. והוא בכלל תייר, אז כבר זרמי לא מקורות אני יהיה עם בית החולים שלך כן. עכשיו לקחו את השאלה של האיש השמן ושאלו אותה בשפה זרה, ופה אנחנו מתחברים למה שאמרנו קודם, והתברר שהרבה יותר אנשים דוחפים את השמן. זה עלה מ-20% בערך ל-33%. כי? עכשיו מתחיל להיות מעניין. כי כשאנחנו חושבים בשפת האם, השאלה מגיעה ישירות לאזור הרגש שלנו. אבל כשאנחנו חושבים בשפה זרה, ועוד מעט אני אגיד לך עוד דרך לעשות את זה, אז זה עובר יותר דרך המנגנון הרציונלי של המוח. ואז יש לנו מצילים חמישה אנשים, הורגים רק אחד, התועלתניות נראית יותר חזקה בשפה זרה. אבל אני רוצה להגיד לך עוד משהו מעניין. כששאלו את אותה שאלה בפונט שהוא קשה לקריאה... בפונט, לא בשפ... עכשיו בפונט. עברנו משפה לפונט, אוקיי. בדיוק. וזה אפור יותר ופחות שחור. זאת אומרת, אנשים צריכים להתאמץ בזמן שהם קוראים את השאלה על המסך, יותר אנשים דחפו את השמן. אולי כי לא היה להם כוח לקרוא את השאלה. אבל אנחנו יכולים לענות לא. אז כן. מה שקרה, ברגע שאנחנו מעכבים את ההחלטה, אנחנו הופכים להיות יותר רציונליים. אני רוצה לתת לך עוד דוגמה. יש מחקר מאוד מפורסם של שני ישראלים מאוד מפורסמים, דני קהנמן ועמוס טברסקי. והם שאלו את השאלה הבאה.
פרצה מגפה, נגיד, נעשה את זה באיזה אי שיהיה יותר נחמד, ועומדים למות 600 איש. ויש לך תרופה א' ותרופה ב'. תרופה א', אתה יכול להציל 200. תרופה ב', אתה יכול להציל 600, אבל בסיכוי של שליש. לא בטוח אם התרופה תעבוד. עכשיו, שאלו את זה בגרסה הזאת, ושאלו את זה בגרסה השלילית. תרופה א', ימותו 400, שזה זהה לנציל 200, אותו מספר, ותרופה ב', אף אחד לא ימות בסיכוי של שליש, אבל כל ה-600 ימותו בסיכוי של שני שליש. אוקיי. התשובות היו הפוכות לגמרי. כשאפשר, כשמדובר במשהו חיובי להציל אנשים, 72% היו בעד. כשדובר בימותו 400 איש, רק 22% היו בעד. כשזו אותה שאלה עם אותם נתונים, אותו שאלה, דבר. אתה, בדיוק, אתה רק מודד את החיובי או את השלילי. Mm-hmm. וזה נקרא תלות בהצג או פריימינג אפקט. מה עשו? לקחו ושאלו את אותה שאלה עוד פעם בשפה זרה ובשפת האם. אוקיי. בשפה הזרה, אנשים התנהגו בצורה יותר... יותר אנשים בחרו את, את הוודאות. Mm-hmm. זאת אומרת, בשפה זרה... בוא נגיד ככה, חשיבה בשפת האם היא רגשית יותר. אנחנו יותר אינטליגנטים כשאנחנו מדברים בשפה זרה פשוט. אני לא ארחיק לכת, בוא נגיד אנחנו יותר איטיים. יותר איטיים, וזה, האיטיות הזו היא זו שמאפשרת לנו לחשוב עוד טיפה, ולא להגיד, אני מכיר, אני לא מאוד אוהב את המינוח, האיש השמן, כי אני לא מבין למה צריך להשתמש בו, אבל נגיד... זה נקרא The Fat Man Problem, זה השם של זה. ברור לי, ברור לי, אני לא מבין מדוע הספרות המקצועית בחרה בזה, אבל זה כבר עניין אחר, נניח את זה. לפי דעתי טראמפ כבר מרשה להגיד את ה-Fat Man. זה כבר מותר. הוא לא הנשיא שלי, יש לי נשיא אחר, קוראים לו ריבלין. נכון. עכשיו, אני מבין את זה. זאת אומרת, האיטיות הזאת, איזו שגרומת לי לחשוב על אותה שאלה הרבה יותר, ובזמן הזה יותר אני... רציונלי, יותר כן. רציונלי. ובשפה שלי, אני כבר, אני אולי מכיר את האיש הזה, או אני יכול לדמיין את האיש הזה, אני יכול לדמיין את הבגדים שלו, אני יכול לדמיין איך הוא נראה, אולי הוא בכלל שכן שלי, או אני מדמיין אותו ככזה, ולכן אני לא אמהר לזרוק אותו אל ה... אל, ה... אל כן. הרכבת. אני רוצה להגיד לך עוד משהו שחשבתי עליו. יותר קל לישראלי, לפי דעתי, להגיד לבחורה או לבחור, לא חשוב, לפי I love you, מאשר להגיד אני אוהב אותך. נכון. כשאתה אומר בשפה זרה, אתה לא כך, אני לא כך מתכוון לזה. בעברית, אני חושב, אם בחור ישראלי צריך להגיד לבחורה לקורין, לקורין עלה לי שיר כזה. כן? לקורין הלל יש שיר כזה, כן, שכמה יותר קל להגיד ז'וטם ו-I love you מאשר את הדבר האמיתי. כן, בוודאי. אני אחפש את זה, כי אני מלמד את זה. אני חושב, בעברית אנחנו יותר מתרגשים, כלומר, המילה מתרגשים, אנחנו יותר משתמשים ברגש כשאנחנו מדברים בשפת האם, מה שבשפה זרה. עכשיו, גם יש גם גבולות להגדרה של שפה זרה, זאת אומרת, הדרך בה אני מדבר בה, עד כמה אני טוב בה? אני לא יודע, אני לא... במחקרים לקחו אמריקאים דוברים אנגלית ואמריקאים דוברי יפנית, קוריאנים דוברי קוריאנית, קוריאנים דוברי אנגלית. אני לא יודע עד כמה בדקו את רמת הידיעה. אני רוצה לבדוק פה... אצלנו במכללה ברופין, לראות האם ערבים ויהודים התנהגו אחרת בנושא השקעות. נגיד אני אציע להם שתי השקעות, אז אני חושב שהיהודים, אם אני אדבר בעברית, היהודים יהיו יותר דוחי סיכון מאשר הערבים, ועוד מחקר, שזה כבר ממש מרחיק לכת, לנסות להציע הסכמי שלום. בשפות שונות, ולראות איך זה משפיע. אני אומר לך, הם פשוט לא יבינו את השפה, אז הם יחתמו על הכל. אבל יש לנו זמן, עוד סיפור מעניין. עוד ממש שנייה. אוקיי. שאלו אנשים, גם כן מחקר מפורסם, מחבט וכדור עולים יחד 110 שקלים. המחבט עולה 100 שקלים יותר מהכדור, כמה עולה הכדור? אני אחזור על השאלה מהר, מחבט וכדור יחד 110, המחבט עולה 100 שקלים יותר מהכדור, כמה עולה הכדור? מה אתה חושב? 10 שקלים? משהו לא? אז 10 שקלים זה לא תשובה נכונה. אוקיי. היא התשובה אינטואיטיבית, אבל היא לא נכונה. כי אם הכדור עולה 10 שקלים, המחבט עולה 100 יותר, אז המחבט 110, יחד זה 120. נכון. התשובה הנכונה זה 5 שקלים. 5 ועוד 105, יחד 110. עכשיו תראה מה קרה. כששאלו את אותה שאלה בשפת האם, או בפונט ברור, הרבה יותר אנשים טעו. אבל כששאלו אותה בשפה זרה, אנשים טעו פחות.
מרתק, מרתק עד מאוד. טוב, הפרופסור יוסי אסור, מומחה לתורת ההחלטות מהמרכז האקדמי רופין, תודה רבה לך שינמת אותי ככה הבוקר, תודה שהיית איתנו. תודה לך.